זאת מערכת הניהול של האתר שלכם. כן, חברים, מערכת ניהול של אתר משלכם. בהתחלה זה יכול לראות קצת מפחיד, אבל אני אעבור איתכם על הדברים החשובים כדי שתוכלו כבר להתחיל לעבוד. אז בואו נלך להגדרות. בהגדרות הכלליות, פה אתם משנים את הכיתוב שמופיע למעלה באתר שלכם, בכותרת העליונה. חשוב לשים פה גם מילים שהן אינפורמטיביות, גם מילים שיעזרו לאנשים להבין מיד מה יש באתר שלכם, וגם מילים שהן בעצם המילות המפתח שלכם. ואז חשוב תמיד לעשות save changes על מנת שהשינויים באמת יישמרו. פה יש לנו הגדרות כתיבה, הגדרות של הקריאה, פה יש לכם הגדרות לכל הדברים שאתם רוצים, פשוט תעברו עליהם. פה יש משהו שהוא חשוב. בברירת המחדל של וורדפרס, ה-privacy settings, זה שהוא חוסם את האתר שלנו ממנועי החיפוש. חשוב מאוד מאוד שהאתר יהיה פתוח למנועי החיפוש, על מנת שהם באמת יוכלו לראות את מילות המפתח ואת התוכן שאנחנו כתבנו. לא לשכוח, save changes. אחרי זה אנחנו הולכים לפרמלינק, כדי, בדרך כלל זה פה ברירת מחדל, לסמן שיהיה את השם של הפוסט. זה חשוב, כי השם של הפוסט בדרך כלל זה יהיה בנושא הרלוונטי, במילות המפתח שלנו, וזה גם יעזור בקידום, לא לשכוח save changes. אוקיי, מההגדרות, אני זוכרים שהבטחתי לכם, שאנחנו רוצים שהאתר שלנו, המראה שלו ישתנה. אז בתור התחלה, אני רוצה לשנות ערכת עיצוב. הברירת מחדל זה ה-2010, שזה תבנית לא רעה בכלל. אני רוצה להראות לכם בכל זאת תבנית בעברית שהורדתי מאתר. פשוט רשמתי בגוגל תבנית וורדפרס בעברית. אנחנו הולכים לאינסטול themes, upload. אני בוחר קובץ במחשב שלי, תבנית מקובצת בזיפ. כשאתם רוצים לעלות תבנית, חשוב שתהיה בזיפ. ואני עושה install now. עכשיו מצפה לכם הפתעה לא קטנה. ברגע שהתבנית עולה למערכת הניהול, אנחנו צריכים להפעיל אותה, מה שנקרא באנגלית activate. לוקח לה כמה שניות. אני לוחץ activate. שוב, זה המערכת ניהול. ופה יש לכם את ה... זה המערכת ניהול, ואנחנו רוצים לעבור לאתר עצמו, אתר הדגמה. אנחנו עוברים אליו. אתם זוכרים איך זה נראה קודם? תהיו מוכנים. בבקשה חברים. אותו אתר בדיוק, אותו אתר בדיוק, ותראו איזה הבדל. בואו נראה עכשיו, נלך שנייה עוד פעם לתבניות עיצוב, שתראו כמה זה פשוט. לחיצת כפתור הבטחתי, בבקשה. הנה עוד תבנית למשל בעברית, שאני הורדתי מאתר אינטרנט והעליתי אותה כמו שהראיתי לכם. ב-installed themes ו-upload, ואני עושה לה עכשיו activate. אני אעשה refresh ותראו איך בשנייה אחת האתר שלנו משתנה לגמרי. אנחנו רוצים לנקות את האתר ולשים לו תבנית עיצוב שתתאים לעסק שלנו, ללקוחות שלנו. אז פשוט תשוטטו באינטרנט, בגוגל, תחפשו תבניות וורדפרס בעברית, ובאמת יש עשרות אם לא מאות שיתאימו בדיוק לאתר. אז אחרי שניקינו את האתר, כמו שאמרתי, אנחנו נכתוב את הפוסט הראשון. אנחנו נלך לפוסטים, פה הולכים לטייטל. מצוין.
והנה אני כבר הכנסתי תוכן, היה רשום פה Welcome World, אני רשמתי מזל טוב, ובתוכן רשמתי יש לי אתר באוויר, בקרוב תוכן איכותי שווה לבוא לבקר. תוכן, תוכן, תוכן חברים. התוכן הוא המלך, ככל שתשימו תוכן מעמיק יותר ואיכותי יותר מהתחום שלכם, עם המילות המפתח שלכם, הוא יקודם בגוגל, הוא יביא גולשים, אני ממליץ בחום. יש כל מיני אפשרויות. יש אתרי מאמרים שאפשר לקחת משם מאמרים. יש סרטונים מיוטיוב. אתם יכולים לצלם את עצמכם, לשים סרטונים שלכם, לכתוב מאמרים שלכם. העיקר, תוכן. שיהיה תוכן איכותי וטוב. תוכן איכותי וטוב. מצוין. אז כתבנו פוסט. ככה זה נראה. מזל טוב, יש לי אתר באוויר. ואחרי הפוסט אני הבטחתי לכם ש... נעבור לדפים, Pages, ניכנס ל-Pages, הדף הראשון שהיה פה זה היה רשום About באנגלית, אני נכנסתי ושיניתי את זה לאודותינו, תשנו את זה למה שבא לכם, זה יהיה הדף הראשון באתר שלכם, וכן אני זוכר שבטח אתם דיברתם ואמרתם, מה, אבל אני זוכר שרצו ממני 4,000 שקל לאתר עם 3 דפים וכל תוספת של דף זה עוד 500 שקל. אז חברים, אתם רוצים עוד תוספת של דף? בבקשה, תרשמו Add New והדף הזה נקרא לו מוצרים. כן, אם בא לנו שפה ישבו המוצרים שלנו, יש לנו גם אפשרות בנראות של זה שזה יהיה עם סיסמה, אבל זה כבר שימוש מתקדם ולא הייתי רוצה עכשיו לסבך אתכם. זה רק ממש, אני מראה לכם את ההתחלה של ההתחלה. מוצרים. אנחנו נעשה publish. ואתם תראו בפייג'ס, בפייג'ס שלנו שיש דף הבית. אודותינו שהוספתי במקום ה-about. וכשאני אעשה refresh. מוצרים. כן, כרגע זה דף ריק. תוכלו לשים מוצרים, תוכלו לשים סרטי וידאו, כל תוכן שתרצו. תוכלו להוסיף. כן, אז אנחנו עברנו על הפוסטים ועל הקטגוריות ויש לנו את האפשרות של ה-widgets. widgets זה הסיידבר הצדדי. בואו נחזור לתבנית המקורית שאותה קיבלנו, שאיתה תעבדו בהתחלה. נעשה activate. נלך לווידג'ט. ובדרך כלל בוא נעשה רפרש. בדרך כלל אתם תראו שיש פה בווידג'ט דברים. אם אתם רוצים לבחור בדיוק מה יש שם, אתם יכולים פשוט להכניס את המילה טקסט פה. תוכלו להכניס פה את ה... קוד של המערכת דיבור שלכם כדי שאנשים יוכלו להירשם לאתר שלכם. תוכלו להכניס פה כל מיני כיתוב. אם תשאירו את זה ריק ותעשו סייב, מה שיקרה זה שהצד שלכם נהיה נקי. איזה יופי. גם את השארת תגובה אפשר לשנות. גם את הכותרת העליונה אפשר לשנות. את הרקע אפשר לשנות. אפשר להפוך את הבלוג הזה לאתר לכל דבר ובלי קוד בכלל. כמו שאמרתי, לא צריך להיות מעצב ולא צריך להיות מתכנת. ושינינו את התבנית בקלות. וכן, כן, חברים, זה קל. זה, אפשר לעשות את זה בשניות. יש פה עוד כל כך הרבה אפשרויות. יש את התוספים ועוד המון דברים שיכולים להפוך את ה... בלוג הזה לאתר שנראה טוב, אתר שיכול לאפשר לכם להכניס תוכן ולקדם את העסק שלכם ואת האתר שלכם. התהליך שעברנו פה הוא חשוב. כרגע איך שזה נראה זה פחות חשוב. אנחנו לא צריכים שהאתר ייראה כמו אתר שמעצב אתרים עושה. אנחנו צריכים אתר שיהיה נקי, שיהיה מתאים לעיצוב שלנו. כפי שאמרתי לכם, התוכן הוא המלך וזה מה שחשוב.